תודה שהצטרפתם לעוד אחד מסרטוני חברת יוניק, אני שלומי, והיום אני רוצה ללמד אתכם איך אנחנו בעצם מוצאים טקסט בתוך טקסט אחר. אנחנו נשתמש בנוסחות, שילוב של נוסחות של נוסחת לן, שזה בא מהמילה האנגלית length, שזה אורך, ובנוסף לזה אנחנו נשתמש גם בפונקציה שנקראת substitute, שזה בעצם פונקציה שלוקחת טקסט, מחפשת בטקסט אחד, טקסט מסוים, ומחליפה אותו בטקסט אחר. אז בעצם, כמו שאתם רואים פה בתא C9, רשום לכם 3, ואתם רואים פה את הנוסחה הזאת. אוקיי, מה שעשיתי בעצם זה פירקתי את הנוסחה הזאת לגורמים. אתם רואים שהחלק הראשון שמופיע פה זה בעצם LEN, LEN, A2. זאת אומרת, האורך של המחרוזת שנמצאת בתא A2, תא A2, כמו שאתם רואים פה, רשום כלב, כלב, חתול, כלב, אוגר, אוקיי? והנוסחה הזאת, ה-LEN, פשוט נותנת לנו את סך כל התווים שיש באותו תא. התווים האלה זה כולל גם רווחים, כולל פסיקים, הכל, כולל הכל. בשלב השני אנחנו רואים, בוא נגיד, אנחנו נתחיל מהנוסחה הפנימית יותר, ואחרי זה את הנוסחה שעוטפת אותה, בנוסחה הגדולה הזאת שאתם רואים פה, מה שאנחנו רואים פה זה len a2 מינוס פחות, אוקיי? עכשיו אנחנו נפרק את הנוסחה הזאת. הנוסחה הזאת מורכבת מנוסחה שנקראת substitute, אוקיי? פה אתם רואים את הנוסחה, ופה אתם רואים את התוצאה של הנוסחה, מה הנוסחה הזאת בעצם נותנת לנו. אז הנוסחה הזאת נותנת לנו דבר כזה, אני אומר לאקסל, תסתכל מה שיש ב-A2, אוקיי? תיקח את המחרוזת שנמצאת ב-A2, הנה אני אקליק פה כדי שנראה גם את הארגומנטים של הנוסחה, אומרים substitute, טקסט, אוקיי? איזה טקסט, על איזה טקסט אני עובד, אני במקרה הזה A2, אני אומר לו, איזה טקסט לחפש בתוך המחרוזת הזאת, בתוך הטקסט בתא A2, אוקיי? איזה טקסט אני מחפש בתוך המחרוזת, ואיזה טקסט אני רוצה להחליף בכל פעם שהוא מוצא את הטקסט הישן, old text, בטקסט חדש שאותו אני אומר לו. במקרה הזה אני אומר לו, תחפש את בתוך הטקסט, בתוך המחרוזת שיש לי בתא A2, את מה שמופיע לי בתא A3, שזה כלב, כל פעם שאתה מוצא את המילה כלב, תחליף אותו בכלום. כלום, באקסל אני רושם שני גרשיים, אוקיי? גרשיים ועוד פעם גרשיים. וסוגר סוגריים ואנטר. אוקיי. נוסחת הסאבסטיטיוט בעצם, כמו שאתם רואים, נתנה לי טקסט מסוים של חתול, מקף, מחתול, רווח, אוגר, רווח ופסיק. בשלב השלישי אנחנו בעצם לוקחים את הנוסחה הזאת ומכניסים אותה גם כן לתוך נוסחת ה-LEN שהופיע מקודם. למה? כי אני רוצה לדעת כמה תווים יש לי פה. אוקיי? כמה תווים בעצם נשארו לי אחרי שהורדתי את המילה כלב. נשארו לי 13 תווים. מה שבעצם עכשיו אני צריך לעשות זה פעולה של חיסור בעצם של מספר התווים. אוקיי? אז בעצם אני עושה 22 פחות 13 וזה נותן לי 9. אוקיי? שזה החלק הזה של הנוסחה. אוקיי? אם אני אעמוד על הנוסחה, זאת אומרת מפה עד לפה. אוקיי? אני יכול לסמן את החלק הזה, ללחוץ על F9. F9 בעצם מחשב את החלק, את החלק בנוסחה שסימנתי אותו. אתם רואים שהוא נותן לי את ספרה 9, את התוצאה 9. קונטרול Z, ללכת אחורה ולבטל את הפעולה האחרונה. ומכיוון שאני רוצה למצוא כמה פעמים רשום כלב בתא A2, אז אני אקח את התוצאה שלי, אוקיי? התוצאה שלי של 9, שהיא בעצם השארית, אם אני לוקח את כל הטקסט, מוריד את מה שלא כלב, אוקיי? אני מוצא את הטקסט
את מספר הטקסטים, את מספר ה, בעצם מספר האותיות של המילה כלף בכמה פעמים שיש לי באותו תא. שבעצם פה יש לי 3 פעמים רשום לי כלף, אז סך הכל יש לי 9, הוא סופר את זה כ-9 תווים. אז מה שנשאר לי בעצם זה לחלק את ה-9 במספר התווים של, של המילה כלב, ואז למעשה אני אמצא כמה פעמים כלב מופיע בטקסט הזה בתא, בתא A2. אוקיי? זאת אומרת, אני מסמן את זה, אני אחץ על F9, כמו שעשיתי מקודם, אתם רואים 3, נותן לי 3, אם אני אחץ פה F9, בעצם הוא ייתן לי תרגיל של 9 לחלק ל-3, שהתוצאה היא 3. אוקיי, נעשה אסקייפ כדי לא לשמור, וככה אני יכול לראות כמה פעמים כלב רשום בטקסט הזה. עכשיו, הנוסחה הזאת של הסאבסטיטיוד, אנחנו יכולים להחליף לא רק טקסטים, גם מספרים, גם אותיות, גם חלקי מספרים, חלקי אותיות, ולהשתמש בה בצורה כזאת, וכמובן עם שילוב עם נוסחת הלן, שזה האורך של אותו, כמה בעצם תווים יש לי באותו תא. אז עד כאן, אני הייתי שלומי, ותודה שהצטרפתם אליי, נתראה סרטון הבא. ביי.